גילוי מרצון אנונימי זהו הליך ייחודי שרשות המיסים מאפשרת לאותם אנשים שמבקשים לנטרל עבירות פליליות לבצע. זהו הליך למעשה שמאפשר לנו, עורכי הדין שמתמחים בדיני מיסים, להתנהל בשמו של לקוח מבלי לחשוף את השם שלו אל מול רשויות המס, לנהל את המסע ומתן מול רשויות המס, לחשוף בפני רשויות המס את כל העובדות הרלוונטיות מבלי לחשוף את פרטיו של הלקוח שלנו, לראות בדיוק מה הסכום שניתן להגיע להסכמה עם רשות המיסים לטובת ניטרול כל החשיפה הפלילית, לגבש הסכם שומה כך שהלקוח שיושב בבית ומחכה למוצא פינו ידע בדיוק מה עליו לשלם, היום אנחנו מגיעים להסכמה עם המדינה, להראות את ההסכם ללקוח, ורק לאחר שהלקוח אומר לי או למי מהצוות שלי, שאנחנו חלקנו יוצא רשויות מיסים, שהסכום מקובל עליו ושהוא באמת מוכן לשלם אותו כדי לפתור את הבעיה, לנטרל את החשיפה הפלילית, לנטרל את העבירות שבוצעו על ידו בעבר, רק אז אני חוזר למדינה, חושף את השם, וגומר לאותו אזרח את התיק. זהו הליך פנטסטי, יצא למעשה נועל חדש בתחילת 2018, שמאפשר לבצע אותו לפרק זמן מוגבל של 12 חודשים. מטבע הדברים, כשמדובר בהליך אנונימי, לנו כמי שמייצגים את הנישומים, יש יותר כוח, הייתי אומר, במסע ומתן, במובן זה שאנחנו יכולים, לפחות בתיאוריה, לקום ולצאת מחדר הדיונים, היה ומס הכנסה דורש סכום שהלקוח אינו מוכן לשלם אותו. תודה לאל, זה עדיין לא קרה לנו, טיפלנו ואנחנו מטפלים במאות תיקים מול רשות המיסים, במגוון רחב של ניטרולים של תיקים פליליים כאלה ואחרים. בכל התיקים אנחנו מגיעים להבנות מול רשות המס שמגלה בגרות, מקצועיות והרבה הרבה רצון טוב לאפשר לאנשים לנטרל את החשיפה הפלילית, כך שבסופו של יום אנחנו מגיעים להסכמי שומה מאוד הוגנים, מאוד ראויים, שמנטרלים את החשיפה הפלילית של אותם ישראלים שיש להם עסקים או הכנסות או פעילויות כאלה ואחרות, אם זה בישראל ואם זה מחוץ לישראל, עליהם הם עד כה לא דיווחו. תודה.